מה זה? פיצה בשביל בובות? ואצלי משהו מגניב. תראו, לא. משהו מגניב אצלי הוא כל כך ענק. פשוט גדל מדי. קייט, תנסי. זה לא מספיק לי. זהו, נגמר. אני לא אוכלתי מספיק. כן, אין לך מזל. תאכלי שלך. קדימה. אז מה, עם פיצה כזו אני יכולה להתמודד באמת מהר? או, זה כל כך טעים. אני אוהבת פפרוני. זה משהו מדהים. וזה כל כך פריך. יש לי מזל. סוזי, בבקשה, אל תגידי שום דבר. אני יודעת, עכשיו אני יכולה? לא, את לא יכולה. אופס, בטח. זו רק התחלה והפיצה הזו בשבילי. עכשיו אני אוכל את המגדל הזו במבט אחד. הנה, זה באמת נוח. נהדר, ריון, מגניב, טעים. סוזי, זה מוזר. לא, לא מוזר. למה את לא אוכלת כלום? עכשיו אני אתחיל. אני לוקחת הכל בזהירות. זה כל כך טעים. אני אוהבת את זה. וואו, איזה צבון. לילה, את רעבה מאוד, נכון? אני פשוט עוד לא אכלתי ארוחת בוקר. אין לי באמת זמן לדבר. וואו. זה כל כך טעים. הייתי רוצה לאכול ככה כל יום. וואו, איזה בטן. כל יום? באמת? לא מספיק לך. על מה אתן מדברות? לא. מעניין, מה יש לנו הפעם? סוזי, את פתחת קודם. בוא נראה. זה כל כך קטן. אני אפילו לא יכולה לקחת מזה שום דבר. תנסי. נכון, יש לי רעיון. יש לי אקדח מסוים. ועכשיו אני יכולה לגדל את הפופקורן שלי. וואו, זה באמת מגניב. מה שאמרתי. הנה, תודה. מה? מה זה? מה קרה? יש כאן איזושהי טעות במערכת. אני צריכה לאכול את זה ככה. טעים, אבל לא מספיק. חבל. לילה, בוא נראה מה יש לך. אני חושבת שיש לי מזל הפעם. נכון, זה דלי טוב. יש כאן פופקורן קרמל. זה כל כך טעים, זה לא רע בכלל. עכשיו אני יכולה לאכול פופקורן פריך. עוד, עוד, עוד. מה? איך? זה נגמר? זה לא מספיק לי, אפילו לפרסומת. וואו, זה פשוט בלתי אפשרי. יש כאן מנה אכזרית. זה כל כך טעים. אני יכולה לאכול ולאכול ולעשות זיקוקין לפופקורן. איזה יופי. זה נהדר. אני חושבת שקייט הגזימה. עד שאני לא אוכלת כלום, אני לא יוצאת מכאן יותר ויותר. טוב, צריך לעזור לה. יש לי רעיון. סוזי, תראי מה יש לי. נכון. אנחנו יכולים לקחת את זה ולעזור לה. שלום, ברוכים הבאים מעולם של פופקורן. עוד קצת, עוד קצת פופקורן בבקשה. בנות, שלום, התגעגעתן? טוב, תראו כמה פופקורן יש לי עוד. קחו את זה. תודה רבה, זה מושלם. טעים. אז, מה יש לנו שם? לא, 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 לא. מה? זה כל כך קטן? כן, זה קטן. ומי יכול לאכול את זה בכלל? קטן מדי. חבל שהאקדח שלך לא עובד. תפתחי. אצלי יש לי קופסה גדולה של פרינגלס. ויש כאן פרינגלס שאני אוהבת ביותר בעולם. נהדר! עכשיו אני אתחיל מדבר אחד. טעים. עוד אחד? טעים מאוד. עוד אחד.
אני אוהבת את זה. וואו, את כל כך מורכזת. והאחרון. זהו, קייט, מה יש לך? עכשיו אני אראה. בנות, מה זה? יש כאן קופסה ענקית, איזה יופי! שוב לקייט יש מזל, איך זה עובד? וואו, אני רוצה לקבל צ'יפס כאלה כל פעם בחיים שלי, עד הסוף. זה טעים, אבל לא מספיק, זה כל החיים, או לא מספיק, אני אוהבת את האתגר הזה. קייט, את רוצה להתחלק בנו? לא. אני לא רוצה. אתן אכלתם כבר את הצ'יפס שלכן. עכשיו אני. הטעם הזה פשוט נהדר. מה? אני לא יכולה לקחת יותר. זה כל כך חזק. את רוצה עזרה? קייט. שוב, נעלמת. שלום. סליחה, סליחה, אני כאן. בבקשה, תעזרו לי. אני לא יכולה לצאת. אני יכולה להיות הפעם ראשונה? מה זה שוב? מה זה? ננו טכנולוגיות, מי עושה את זה? מה אני יכולה לעשות? אני יודעת. יש לי משהו מסוים בשביל זה. עכשיו אני יכולה לגדל. הנה, ככה. זה באמת טוב. גאצ'ה! זה באמת טוב כשאתה יכול לספר. או, את כל כך חכמה? נכון, אני רק לומדת, אבל תודה. קייט, עכשיו את. ויש לי המבורגר כמו בבית קפה שאני אוהבת. זה נראה מושלם, וזה כל כך טעים. אני אוהבת את זה. וואו, זה נראה כל כך טעים. כן, נכון. אני אוהבת את זה, אני יכולה לאכול ולאכול. יופס, קייט, מה את עושה? אני מוכנה לאכול רק המבורגרים. לילה, עכשיו את. טוב, בסדר, אני פותחת. וואו, איזה יופי. קיבלתי מלך של המבורגרים. אני אתם את זה. עכשיו אני מקבלת רק לחם, זה לא טעים. איך אני יכולה לאכול את זה? יש לי רעיון. אני יכולה לאכול בעזרת הסכום. אז סכין לא עובד. אני אקח סכין גדול. וגם זה לא עובד. צריך לקחת כלי באמת גדול. זה מה שצריך. וואו. כן, ככה. תיזהרי. מוכן. עכשיו אני קיבלתי חלקים באמת יפים. זה טעים מאוד. זה נראה מעורר תיאבון. לילה, את רוצה להתחלק בנו? לא, לא עכשיו. אולי באתגר הבא. אבל אני לא חושבת כך. אני רוצה קוקטייל. הכל יהיה מוכן עכשיו. טוב, בסדר, אני אנסה. אני עובד טוב עם הנוזלי. הגיע הזמן להתחיל. אני ידעתי. אני צריך לקחת את כל הדברים שלי. אני אעשה סודה אמיתית. אני יודע שקוקטייל עם סודה זה טוב מאוד. ואני רוצה לראות את הפנים של קייט. וכדי לעשות טעים יותר את זה, הגיע הזמן להוסיף את המיץ של מיץ. יופי, נכון? למה אתה מסתכל כל כך? את צריכה להכין משהו. אוקיי. קל. אני רוצה להכין את הקוקטייל מהמרכיבים שכולם אוהבים. הנה הבסיס שלי, זה קולה, וכדי שהייתי סודה אמיתי, אני צריכה להרבב את זה. לא הגזמתי קצת. זה בגלל שאת לא יודעת כימיה ופיזיקה. זה לא מצחיק. כמעט אין לי קולה. טוב, אני מקווה שזה מספיק לי. וגם אני יכולה להוסיף במקום המקום ריק את השמנת מתוקה. שמנת מתוקה וקולה זה טעים מאוד. וגם אני אקשט את זה בכל הדברים טעימים, כמו דובים, מרמלד. כן, זה נראה מקסים. זה לא קוקטיילים, זה איזשהו דבר מוזר. עכשיו אני אראה לכם מה זה קוקטייל אמיתי. קודם כל, אני צריכה לעשות את הכדור יפה מקרח.
בשביל זה אני צריכה מכשיר מסוים. וואו, באמת, מה זה? שום דבר. הנה, הקוקטייל שלי זה משהו מיוחד. זה יגדל וטעים יותר. וגם אני יכולה לקשט את זה בכל מיני זילופים. ופופ, אני אוהבת את זה. כן, זה מעורר תיאבון. לא, הקוקטייל שלי הכי טוב. הנה, הכדור מקרח מוכן. הגיע הזמן לשים את זה לתוך הכוס. עכשיו אני שמה את הכל עלי שם. הנה, יש פה משהו שכולם אוהבים. וגם אני יכולה להוסיף משהו מקסים כמו אשן. וגם אני מוסיפה את המטריה. יופי! אני חושב שהקוקטייל שלי יותר טוב. ואני אוהבת את הקוקטייל שלי, אבל איך אני יכולה להוריד אותו? אני מקווה ש... כן, אני יכולה לעשות את זה. או? אני עוד לא נפלתי ככה בגלל שאני לקחתי את הקוקטייל. זה לא נעים בכלל. Okay. אבל צריך להגיד שזה טעים מאוד. טוב, יפה. אני רוצה לטעום את הקוקטיילים אחרים. את תהני את זה. וואו, מה זה? זה נראה כל כך יוצא דופן. אני מקווה שזה לא רק יפה, אלא גם טעים. או, איכס, מה? אתה צוחק אליי, אי אפשר לאכול את זה. טוב, הפעם אתה לא מנצח. וסוזי עשתה משהו מעניין. הנה, אני צריכה לעבוד עם הפטיש, נכון? עכשיו הגיע הזמן לדום. זה כל כך טעים, יש כאן קוקה קולה, זה תמיד עובד. הנה הניצחון. 1, 2, 3, סוזי, מזל טוב. תודה רבה, קייט, אני ניסיתי בשבילך. הפעם אני רוצה לטעום את הקפקייקים. אני יכולה לעשות את זה. קפקייקים? טוב, אני אנסה. אני גם אוהבת קפקייקים, אני יכולה להכין את זה, אולי? אז תתחילו. ממה להתחיל? טוב, אני לא צריך בצק, אני לא יודע איך לעבוד עם זה. אני יכול להכין את הקפקייק במתכון כימי. וגם אני צריך לקחת את המשקפיים. אני לוקח את השני נזליות ועכשיו יהיה משהו מבריק. מוכן, בוא נראה אם זה טעים. תני לי את זה. בבקשה, אני צריך את כל הגם. צריך לשפוך את זה לכאן. ואז נחכה, תראו, אני רוצה להוסיף את המשהו נוזלי שוב. איזה יופי, מה קורה כאן, כל כך יפה. כן, זה עבד. אני עשיתי את הקצפת עם הדם של קוקה קולה. הנה, זה מושלם בשביל הקפקייק שלי. עכשיו אני שם את זה כמו שצריך. וזה לא הכל. צריך להוסיף גם אבק שחור, ואז אני אעשה מהקפקייק רגיל יצירת מופת. זה כל כך מגעיל? לא, תודה. אני רוצה להכין את הקפקייק במתכון אמיתי. חבל שהכל נגמרה, אבל זה גם טוב בשבילי. אני לא צריכה את החצי של הפחית. הגיע הזמן לקסם. הנה, פחית מושלמה בשביל הקפקייק שלי. אני שמה את הקרם לתוכה. נהדר. ועכשיו, הקפקייק שלי צריך לשים לתוך המיקרוגל. וגם לחכות. העיקר זה לשים את הזמן וטמפרטורה נכונים. גם אצלי הכל כמעט מוכן. הגיע הזמן לשים את זה על הצלחת יפה ולקשט. ואיך אני יכולה לעשות את זה בלי קרם מתוק? אבל קרם בצבע אחד זה לא מעניין. צריך להוסיף גם קרם צהוב. ואז זה יהיה כמו פרח אמיתי. נהדר. צריך רק לעשות קונטור ולהוסיף את האמוג'י שמחייך. זה יהיה יפה מאוד. הנה. בזמן הזה הקפקייק שלי גם כמעט מוכן. הגיע הזמן לקחת את זה. וואלה,
תראו איזה יופי אני עשיתי, ביסקוויט יפה מאוד. אני אגשת את זה בקרם שוקולד. כמו שאתם מבינים, זה לא עגול. למה לא להוסיף קצת מרמלד החריבו? צריך לשים את זה לכאן ולהוסיף הרבה צבעים, אז אני אקבל משהו יפה ומבריק. ואז אני צריכה להוסיף את הקש, אז זה נראה כמו קול אמיתי. קיי, תבחרי מי מנצח. או, ממה להתחיל? אולי מכאן? יש כאן קולה. מה זה? מה אני עושה? זה קאפקייק, זה לא קולה. צריך לאכול את זה בכפית. בוא נדום. זה נראה מעניין. זה טעים מאוד. אני אוהבת את זה. כן. מה עוד? בוא נראה. יש כאן קאפקייק מדוג פיט. אני פוחדת לטעום את זה. זה לא נראה מעניין. אני מקווה שזה לא רעיל. אפשר לחכות ממנו הכל. זה מגעיל, אי אפשר לאכול את זה. למה אתה צוחק אליי כל הזמן? סוזי, עשית משהו יוצא דופן? אף פעם בחיים לא ראיתי קפקייקים כל כך יפים. אדם, אני מקווה שהוא מקסים. כן, נכון, זה פשוט טעים מאוד. אני לא יכולה לעצור. אני רוצה לאכול הכל בבת אחת. זה כל כך טעים? זה מה שאני רציתי. סוזי, זה מדהים. מזל טוב. טוב, טוב שאני בישלתי ממתקים כל החיים. זה לא הוגן, הייתי צריך לנצח. ג'לי? פירות? טוב, תשבו. עכשיו אתם צריכים לבשל את עוגת פירות. אוקיי, בסדר. אני לוקחת את האננס, חותכת את זה, וגם אני צריכה לשים את זה לתבנית אחרי זה. אני לא צריכה את החלק העליון. מה? אני לא מרגישה שאני חותכת משהו. כן, אני צריכה לעזור לך, תעשי ככה. כן, נכון, יותר ככה, טוב. וזה די מאוד. באמת. טוב, בסדר, עכשיו אני לוקחת את הצורה של לב. ככה. ואני שמה את זה לתוך התבנית. מה עוד? נכון, אני יכולה לקחת תפוזים. אני יכולה לחתוך את זה ככה. זה כל כך מגניב. אני רוצה לעשות את העוגת מפירות נהדרת. עכשיו אני לוקחת את התפוס. זה כל כך טעים. מגניב. וגם פירות עובדים נהדר ביחד. טוב, מה עוד? תפוח. כן, זה משהו שאני צריכה. אני גם רוצה להוסיף את זה לתוך העוגה שלי. אוקיי, יש כאן תפוס ואננס ותפוח. מגניב. זה מה שאני צריכה. הנה. לא, אני לא צריכה סכין. זה כל כך טעים. אני לא יכולה לא לאכול את זה. איך, מה את עושה? זהו. טוב, אני צריכה לשים את זה לתוך העוגה שלי. טוב, זה כמעט מוכן. טוב, ואני אעשה את הג'לי. אני שמה את זה לקערה. נהדר. רק רגע, מים. אני גם צריכה מים. טוב, אני שופחת את זה. איך היא עושה את זה? טוב, אני צריכה להוסיף ג'לי בזהירות, ואני אעשה את עוגה מגניבה. כן, אצלי כמעט הכל מוכן. אני חושבת שזה איך זה עובד. מוכנה? טוב, בוא נשים את זה לתוך המקרר. אני פותחת. טוב, אנחנו צריכות לשים את זה לכאן. שלי כאן ושלי כאן. טוב, בוא נחכה קצת. טוב, קדימה. עוגה שלי מוכנה. איזו יפה. זה כל כך טעים. טוב, בסדר, מה אצלי?
לא. זה לא נראה טוב בכלל. טוב, אני צריכה לטום את הקצפת מתוקה. או, כן. קצפת יכולה לעזור בכל מצב, נכון? עכשיו זה יהיה טעים ויפה. את לא יודעת איך לבשל בכלל. ועכשיו אני גם מוסיפה קרם. בצורה יפה. ואני צריכה עוד קישוצים. יש כאן פירות יער. זה עובד נהדר ביחד. Nice. רעיון מגניב. ואז אני יכולה לקחת את הדבר הזה. ככה נהדר. קרם טעים ממש. טוב, בסדר, אתם מוכנים? איזו עוגה טעימה, וזה כל כך יפה. אני אוהבת את זה. אני הולכת לטעום את זה. זה גם כל כך טעים וגם כל כך יפה, או לא? טוב, אני צריכה לקחת חתיכה. בסדר, בוא נראה. מעניין. כן, העוגה טעימה. טעימה מאוד, מגניב. עשית עבודה נהדרת. מה אצלי? איזה סיוט, מה את עשית? אני צריכה לטעום את זה, אני לא רוצה. טוב, זה פשוט רע מאוד. מה איתך? לא, לא חשבתי שיהיה ככה. טוב, אל תדאגי, הכל יהיה טוב. עכשיו אני רוצה לקבל את העוגת חד קרן. זה שלי. אני יכולה לקחת את זה. טוב, בסדר, אז אני אקח את זה. זה כל כך מגניב, זה כמו ג'לי. וגם אני אקח שכבת ביסקוויט. טעים מאוד וגם יפה מאוד. עכשיו אני אקח את השכבת ג'לי ביסקוויט, ג'לי ביסקוויט. כן. Okay. זה יהיה נהדר עם כל הצבעים. ואני יכולה לשים ככה וככה וככה וככה. זה כל כך מגניב. הנה העוגה שלי. לא, זה שלי. בסדר, אני יכולה לשים את זה ככה. למי אכפת? טוב, ועכשיו זה יהיה מושלם בשביל העוגה שלי. ויש לי קרם. אני אנסה עכשיו. זה יפה. עכשיו אני אעשה משהו מגניב. גם לי יש קרם. טוב, אני צריכה לטעום את זה קודם. כן, זה טעים מאוד. אני יכולה לשים את זה ככה. טוב, זה באמת קל ומהר. עוגה מגניבה. בינגו. טוב, איזה לבחור. נכון, זה מזהב. בטח, אני אעשה משהו מגניב חד קרן הכי טוב. טוב, אני לקחת את העיניים. כן, זה יהיה כל כך מצחיק. וגם אוזניים. נהדר. יש כאן עיניים ממרמלדה, זה כל כך יפה. טוב, מה לבחור? אוקיי. נכון, אני אקח את הצבע כחול. למה לשים אחת? אני יכולה לשים כמה, זה כל כך מגניב. וגם אוזניים. ככה. טוב, זה כל כך מדהים. והלף הזה כל כך יפה, אבל אני צריכה לשים את זה על אחת קרן. אבל למה לא לשים את הלבבות לכאן? ואני קיבלתי את אחת קרן. נהדר, אבל צריך לעשות משהו יותר יפה. אמור להיות כאן קסם. הנה, עכשיו זה כל כך יפה. טוב,
עכשיו אני יכולה להוסיף עוד כמה דברים מעניינים כמו זילוף. שלום, אנחנו מוכנות. את יכולה לטעום. או, פנדה. אתן מוכנות? בסדר, בוא נראה. או, סיוט. את לא תלמדי איך לבשל. או, וזה מגניב. יפה ומושלם. מזל טוב. העוגה שלך באמת יפה כמו אצל שף אמיצי. בוא נטעום. והאדם פשוט נהדר. העוגה שלך משהו מושלם. וגם אני צריכה לטעום את העוגה הזו. אולי האדם יהיה בסדר? מה זה? טוב, בסדר, אני לא רוצה לטעום. איחס, מה זה? יש כאן עטיפה? סיוט! טוב. אופס. והעוגה שלך, הנה, הלב שלי, אני רוצה לטעום את כל זה. בכיף, איזה יופי.